ברוכים הבאים לצרפתי סוכנות לביטוח. צוות של מקצוענים בתחום התכנון הפיננסי. צוות איכותי, מנוסה ומגובש, העומד לרשות לקוחות עסקיים המבקשים את הטוב ביותר עבור עובדי החברה. צרפתי מציעה טיפול כולל במערך הפנסיוני של מנהלי ועובדי החברה ומתן ייעוץ אובייקטיבי ומקצועי בתנאי שוק משתנים. אנו מבצעים אופטימיזציה וניהול שוטף של ההסדרים הפנסיונים, קרנות פנסיה, ביטוחי מנהלים, קרנות השתלמות וקופות גמל, ניהול סיכונים וניהול השקעות. מאז הקמתה בשנת 1982 שמרה צרפתי על עצמאות וחופש בחירה ומציעה ללקוחותיה מוצרי ביטוח מכל החברות בשוק במטרה להתאים לעובד את התוכנית הטובה ביותר עבורו ועבור צרכיו. נלווה את עובדי החברה בכל הצמתים החשובים בחיים. קליטה לעבודה, החלפת עבודה, נישואים, גירושים וילדים. ותמיד, תמיד נהיה איתכם ברגעי האמת. אם חיפשתם צוות של מקצועני ביטוח שאיכפת לו, שיודע על מה הוא מדבר, שמילה שלו היא מילה, התקשרו אלינו, נשמח להיפגש. צרפתי, סוכנות לביטוח.